יש לי, יש לי. למישהו יש כדורים ליער? אבל אני אקח את זה, כן, אני עדיף. זה קבוצתי. למישהו יש כדורים ליער? רגע, רגע, תן לי לנו בכלל. אין לי הכי כדורים ליער. שנייה, שנייה, אנשים, אנשים! שיט, בטעות יצאתי! עזוב. אז עזבו לי, עזבו לי את הכל, עזבו לי, עזבו לי. אוקיי, הראיתי לו את השיט. זה בוטים, זה בוטים, מה זה זה? לא, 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 רציתי להחלט איתו. נוק. בואו. וואו, אחי, שרפת אותו. איי. גם שרפת אותי, אז זה לא טוב. שיט. אימאלי, איי. הכדורים ליער. חיים אלה. אני... השקיל שלי, שקיל שלי. שיט, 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 שיט. יופי, לא רק לי אותו. אני צריך כדורים ליער ובאמצע השריפה יש שם. 47 יש לי. רגע, רגע, חמתי גם. יש לך כדורים ליער? אין לי כדורים בכלל. מה, וואט דה? לא, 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 תעדו לנו את זה, תעדו לנו את החברים, לא? לא, אבל תסתכל על זה, כמה זמן זה נשאר שיתפוצץ, זה כל הזמן מוריד. לא, לא, רק להגיע לפה. אוי, אוי, יש לי את הספאדרמן. לא, לא. תיקחו מפה לוט, תיקחו מפה לוט מהמקום הזה. לא, לא, יש לי, יש לי לוט טוב. היא לא בדיוק מה שאני רוצה. היי, היי, מה זה? אני צריך כדורים. פוגעים בי, לא פוגעים בי. אני שומע לראות משם. כי על הכי מזה מטומטם אני. הם טובים, אני לא יודע. זה בוט אחי, פשוט אין לי כדורים. באמת. אין לי כדורים פשוט. למה אתה צריך? למי שיש כדורים ליער? למה אתה צריך? למרסס, יש לי רק מרסס. תודה אחי. יש לך כדורים ליער? כדורים ליער? תודה. חילקתי רצי רצי, דודוני, זה מה שהיה לי. וואי, וואי. וואי, אבל... וואי, כמה... רגע, בוא, אז בטח הבאת לי את כל הכדורים שלך כך. לא, חילקתי רצי רצי, יש לי 48. יש לי 94. איזה מסיבה! איזה מסיבה! אני אוהב כך להיות לקחת. אני אחפש לי כדורים ביער. יו, שמת לי משימה, וקנין. אוי, תודה וקנין. כיף אחי, זה כיף. אני צריך לעלות הרבה כוכבים. וואי. מוא, איך אני... איך אני ציפור לג'נדרית! סימנתי איפה? איפה? לא יודע, מה שאתה ראיתי. הנה, הנה, הנה. פגוע 28? מי? החזיר? מה אמרת? מי פגוע? החזיר? כן, לא, הרגתי את החזיר. חברים, סימנתי לי איפה ללכת, טוב? חשבתי שאתה אמרת שאתה מחזיר. מזלוי. בואו לעבר מאוד. נראה לך חס וחלילה. לכן הוא מדבר ככה על חברים. יש לך חבר. מכבד אותו. יאללה. לא יודע אם שומעים את הסאונד שלי כזה, כמו רוח, אבל בסדר. הלו. הגעתי כבר לסימון שלך, וקנין. תנסה למצוא שם שיח, אוקיי? מה, זה איזה סימון? בדיוק איפה שסימנת כמעט. זה כאילו כזה חצי מאזון כזה, כן. איזה סימון? זה גם עלה, אני רק אומר. מה, לאן הלכת? אבל אנחנו ביחד, ביחד. זה בטח בוטים. שכחת את החוק, דן. לא דן. מלכה. סימנתי את השיח. יש שיח, אבל זה שיח.
הנה, יש פה שיח כזה באמצע של הזון, אבל זה בזון. אני בא. למי לבוא? לבחירים? לך או לגן? אליי. סבבה. אני כבר בשיח פה. לא בא, גם אני. יופי, נעודים, אתם נעודים, כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד. אני לא יודע אם זה בזון, אבל נראה לי ש... זה בזון, אחי. בטעות, נפול. בגלל כן, זה בזון, זה בזון בדיוק. זה בזון, זה בזון בדיוק. ומה זה הקקה הזה? בום, צ'אק. טוב, תעשה פה, אתה... תקן, זה בזון בדיוק. יש שם בן אדם, להתנפל עליו, קדימה. הוא לבד, להתנפל. אני באמצע! איזה תשפי, איזה תשפי? יואו, טוב שלך. שמתי אותך פיס HP, יואו. מה, אני לוקח את הבניות, את הכדורים. מה? חכו שנייה, אני אשנה על... עזון, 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 בואו לעזון, בואו לעזון דחוף. בסדר, מה איתך? אלי, כמעט גנבתי. יש פה ביג, יש פה ביג. כך טוב, כך טוב. אני לא צריך, אני לא צריך. גם אני לא צריך. גם אני לא צריך. ציפור לג'נדרי. מה זה? יואו! תביא, אתה תביא, אפשר בבקשה? משיק למעגל, אוקיי? סתם, סתם. איך האמנתי סתם. משיק למעגל, אוקיי? יש שם אנשים, יש שם אנשים. מתים שיח, צריך למצוא שיח, אוקיי? מתים שיח בזן? למה, למה, למצוא שיח, למצוא שיח? כן, אחי, הנה, פה, פה זה טוב אפילו. הנה שיח. פה, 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 איפה שאני, איפה שאני, חברים. איפה שאני לא רואים אותנו. פה, חברים, פה. שיט, וואו, איזה חליקה. זהירות, זהירות. בוא מייקה, בוא, בוא נשמע, בוא. וואי וואי, יש לי לוט כאילו טוב. תיתנו את הנשקים שלכם, תעבירו את הבניות לברזל או לאבן. אני מעדיף ל... לא נורא, לא נורא, לא צריך לאבן. צ'יפ, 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 צ'יפ. בוא נו, בוא נו, בוא. תיתנו את הנשקים, תוודאו שהכל טעון. אין לי בניות אבל... תראו מה שאמרתי. מה? למה שאתה שומע את זה? להישאר פה, להישאר פה חברים, לא לצאת. לא צריך לחפור, לא צריך לחפור עכשיו, לא צריך לחפור. זה כבר לא יעבור לנו. אם אתה עושה עוד פגיעה אחת, זה הלך פה הדבר הזה. כן, כן, כן. תנו להם לריב, תנו להם לריב, אוקיי? לעזון, עזון, אבל... תנו להם לריב, יש לנו זמן. לא, לא, בדנונה ב-10 אנחנו נלך, נכון? מה קנין? בוא נגיד ב-30 שניות נתחיל לזחול. ב-10, ב-10. ב-30 שניות נתחיל לזחול לפה, בתקווה שיש פה עוד שיח. תקלו לאיפה, לפה. אוקיי? סבבה. 30 שניות יש עוד איזה. 30 שניות אנחנו נתחיל לזה. זה הזמן הכי חשוב, חברים. זה הזמן הכי חשוב. נועם, נועם. מרקה, תהיה איתנו. נועם. 30 שניות. ב-30 שניות מתחילים לזחול. יאללה, בואו, בואו. יאללה. מה אתה עושה, אמרי? אתה חושב אותם. אני עכשיו נתקע לי פה בפרצוף. שוב. בואו חברים, בואו. שיט, מה אתה עושה? מה אתה עושה?
זה בסדר, הכל בסדר. נו, אבל די, אתה חושף אותנו. לפה, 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 איתיים, לפה. אבל, אדון. יופי, יופי, הכל בסדר. מלכה, לא לחטוב, נשמה, לא לחטוב, מלכה. מלכה, אתה חושף אותה. תוציא את כל הנשקים שלך. למה אחי, למה, עזוב, עזוב שטויות עכשיו. תוציא. יו, זה אנחנו מול ארבע, אלו. זה עוד סוף טריאלי. חשבתי את זה ארבע. המצב שלנו ממש טוב, חברים. הזון, זה לא כל כך טוב, אבל... לאט לאט. אל תעשה עם הספיידרמן. יש לך רגליים, אתה יכול ללכת. ותתקוף לפה, גם הנה יש דשא, יש דשא, יופי. תקשיבו, כשאתם חוצבים עץ, וכשאתם חושבים עץ, חוצבים עץ, אז אל תחצבו אותו עד הסוף, תשאירו קצת. נכון. סבבה. למה אבל? כי אחרי זה הם יכולים לראות שאנחנו, שאין עץ, והם יכולים לראות שאנחנו פה. שאנחנו משם והם יפריצו אותנו. טוב, חכו. והלך המשחק. אחי, הזון כזה קטן, ועדיין יש סולו וטריו. אין לי כוח. או שזה דו וסולו. תמתינו. המשחק הזה הלך להיות נחמד. תמתינו. שמעתי. מה יש לי בעד? אני מקווה שלא עשית את זה עלינו. לא, מה פתאום, עשיתי את זה עליהם. אבל... אה, הנה! אל תגעו, בואו, ימתין. היי, אלכה, שלא תעז. מה שאנחנו... יו, אבל עוד שש... בואו כזה, נתקדם פה. ארבע, שלוש, שתיים, אחת, שזה עזר. הולכים לאמצע ובונים, בונים גבוה. הולכים לאמצע ובונים גבוה. לא, אבל הם הפעילו אותם. ספיידרמן. ספיידרמן. דליה, אל תחזור, רגע, שאנחנו... יודע מה? תראו. וואי, נוק אחד. פגעו עשרים, אחי, איפה כמעט. אחי, ג'י. וואן, פרצו. לא, כמעט הפעלנו. לא, הפעלנו איזה מישהו. פגע בי. הוא פה למטה. נכון, נבונה למעלה. לרפא? מה, יש לי מיטקיט, אבל אתה הגזמת. כן, אבל אני צריכה. חברים, תעלו למעלה. כמה שיותר אתם יכולים. ותנסו לבנות למה שאני בניתי. ארבע קבוצות, חברים, ארבע קבוצות. לא, זה אנחנו. זה אנחנו מול טריו. לא, זה אנחנו מול סולו. נראה לי מדהים. טוב, איתם דבר. איפה אני? לא יודע, מה? בואו תרים אותי. מה? איך, נשמה, איך? יום, אני... בוא. בוא אלינו. תתחפה עלינו. תתחפה, אתה זורק אותה חוץ. תבנו. מישהו כמעט עלה אלינו ל... איזה מזל. תקלו, אתם חברים, באמת. היי, ביי, תפילו! היי! וואי, יוסף זה אשפי! הוא מת! יאללה. ג'י. בדיוק נפלתי, אחי. אני גם בא! שלום! כל הכבוד. ג'י חברים. תקשיב, אקלין, בדיוק...